אמונתם של החתולים. ג'וני! פססס, ג'וני, ג'וני, ג'וני. הנה קווין. זאת היא המלכה של האזור. הנה נפרטיטי. תראו. כפרה עליה. כפרה עליה. איפה ג'וני אבל? פססס, ג'וני, ג'וני, ג'וני. ג'וני! ג'וני! והנה הנסיך הגיע, ג'וני שטיין. ג'אבה, אתה יכול לקפוץ שנייה רגע? כן. רק תפוס, תפוס, תשלם אותי. זה ג'וני שטיין וזה קווין. הושיעה את עמך, ברך את נחלתך, ורם, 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 ונעשה, ונעשה, נעשה בעולם. והגיע ג'וני שתיים, ג'וני אחד. שוקרן. ג'וני אחד הגיע. כפרה עליו, זה החתול האהוב עליי. זאת קווין. זה ג'וני אחד. נפרטיטי הגיע. חתולה חדשה באזור. כפרה על קווין, המלכה של האזור. אתם רואים את הירח? אתם יודעים שהירח מקבלת את האור שלה מהשמש? אתם יודעים שהשמש, כמה שהיא גדולה, בורא עולם יותר גדול ממנה. בורא עולם יצר את העולם הזה. מלך מלכי המלכים. יש מלא מלכים בעולם, יש דונלד טראמפ, יש פוטין, יש ביבי, אבל מלך מלכי המלכים, המלך שלהם הוא בורא עולם. השתבח שם. Just move. Yeah.